כן, רק למי שלא הבין מה ראינו, אז זה בעצם החייל עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, שהיית חבר שלו. סליחה על המעבר הקשוח. כן, זה המעבר ממש קשוח. אבל ספר לנו קצת על הקשר איתו. וואו. עמית היה חבר טוב שלי. כאילו, ממש חבר טוב שלי בתיכון. והוא ממש עזר לי, והוא היה שומר עליי כשהייתי, נגיד היינו חוזרים ממש מאוחר הביתה מיציאות. כן, מה צריך? היינו חוזרים ממש מאוחר הביתה מיציאות, והוא היה ממש כאילו מלווה אותי עד הבית. והוא בן אדם מדהים. וקשר קצת התרחקנו, אבל עדיין שמרנו על קשר טוב כשהוא, יחסית, כשהוא התגייס. ואני הייתי בלהקה צבאית, הוא בקרבי, הוא היה בגולני, הוא בכפיר. הוא היה באמת בפעולה מבצעית, וקרה מה שקרה, והוא נהרג. הוא כל שנה היה עושה מימונה, והייתה מימונה הכי טובה ברמת גן, זה כאילו המימונה של רמת גן, וכולם היו באים, כי הוא בן אדם כזה שכולם סופר אהב, הוא באמת מודל להערצה. הוא היה תמיד כזה הכי שמח והכי אופטימי, וואי, איזה קשה זה לדבר על מישהו ולהגיד היה. כן, וזאת הייתה, זה היה כאילו החג. המימונה שלהם. כל המימונות מאז, איך זה עובר עליך? אני לא הולכים מימונה. לא, אבל הם עשו מימונה אחר כך. אנחנו צעירים. כן. אנחנו ילדים, זה כזה עצוב. איך התמודדת אז ממה שקרה? תשמע, איך אתה מתמודד? מי אני שהתמודד? המשפחה זה... כן, מן הסתם. בכל עוד, אתה יודע, קראת אותך. אבל עוברים דברים וזה מחשל אותך, אבל מצד שני גם תומר עצמך, תשמע, זה לא קל.